ברוכים הבאים לבוטקאמפ קרן פועלים להצלחה 2022. זה מחנה אימונים שכולו נועד עבורכם. אנחנו ממש שמחים לארח את האירוע הזה. בנק הפועלים בכל 100 שנות קיומו הוא תבנית נוף החברה הישראלית, וככאלה חשוב לנו ביותר להיות משולבים בשילוב אנשים בעשייה החברתית, ואנחנו מאוד מקווים שכולכם תצליחו מאוד. צד אחד, תרומה לקהילה משמעותית בתוך מרכזי חינוך מפסגות, ומצד שני לקבל עבורם מקום להתפתחות, להעצמה, לפיתוח מקצועי וגם להכנה לשוק התעסוקה. תכבדו את הקולגה שלכם, תכבדו את המשתמשים, אבל הכי חשוב, תכבדו את ההזדמנות. האם החברה הזאת שאני הולך לעבוד בה תגשים לי משהו הרבה יותר גדול לעוד 5 שנים? תחשבו טווח ארוך, למות. והצלחנו לעשות את זה בזכות ים של עקשנות, להישאר כל הזמן ולנסות. קודם כל, אין ספק שיום שכזה הוא באמת זכות. להיות חלק מהמלגה הזאת נותן לי הרגשה שהם רואים אותי. אני מרגישה שדואגים לעתיד שלי, ואני מאוד נהנית. אותי אישית זה יכול לקחת למקומות אחרים ולפרוץ את הגבולות של מה שחשבתי שאני אהיה. ביום הזה למדנו המון איך לגשת לרעיון עבודה, איך להציג את עצמי בצורה אחרת וחיובית יותר. הרגשתי שלמדתי המון, גם בשביל המשך החיים שלי. אני ממש מרגישה מיוחדת, שזה משהו שמוסיף לי ככה, כבוד שאני פה. תודה רבה לכם. ולי זה גורם עוד יותר לתת ועוד יותר לרצות. להרגיש תרומה כזה שאני נותן וגם מקבל, זה ווין ווין. כשאנחנו חלמנו על קרן מלגות, רצינו שהיא תהיה קרן שמצד אחד תכשיר גם אתכם להיות מנהיגים חברתיים, ומצד שני תיתן לכם מקסימום כלים להצלחה. ככה נולד הרעיון לבוטקאמפ. אנחנו מאמינים בכם.